שלום לכולם, היום אני רוצה לדבר איתכם על ערוץ חדש שאני מתחיל. סוף סוף הצלחתי לעשות סרטונים. אני חושב אם זה לא יעבוד המיקרופון אז לא יצליח, אז לא נורא. אז כן, אז אנחנו נעשה לכם כל מיני דברים כמו מודים, הישרדות, כמו שעשיתי. נעשה כל מיני דברים, קלרדותי, נעשה מאפיה, נעשה למשל פורטל, נעשה עוד המון דברים, TDM, הכל IV, כן. אז תודה רבה שצפיתם, לייק, קומנט וסובסקרייב. מתחילים ערוץ חדש, יאללה ביי.